לפני שנים רבות, היהודים היו עבדים במצרים. משה הגיע לפרעה ואמר לו שחרר את עמי, ופרעה סירב. מכות נשלחו כדי לשכנע את לב פרעה. לאחר המכה העשירית, פרעה סוף סוף שחרר את היהודים לחופשי. הם אספו את החפצים שלהם כמה שיותר מהר. הלחם שהם הכינו אפילו לא הספיק לתפוח. היהודים הגיעו לעם סוף. משה הרים את ידו וקרע את הים לשניים. היהודים חצו את הים והלכו 40 שנה במדבר כדי להגיע לארץ ישראל. בפסח הזה שתפו את הסיפור ותחלקו את האהבה עם המשפחה שלך. פסח שמח! פסח שמח! פסח שמח! פסח שמח! פסח שמח!